לא, חלום זה כל כך מהר להגיע זה מנגנון כזה בגלל. אין מזור. גם טובה יבוא. טובה גם מצאים. קרב עכשיו שומע? שומע אותי? עוד מתקרב את שומע? לא מתקרבים סיימון, תרגלי שם את לילה ואת זה בתבור. לילי, גילה. אני מצטרפת, יש לנו מים הנה שם התקון של ידע, בסדר?
דיירים יקרים, בני משפחות, עובדים ואורחים נכבדים. היום, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, אנו מתייחדים עם זכרם של 6 מיליונים מבני עמנו שהובלו לטבח והושמדו על ידי הנאצים ועוזריהם. הנושא המרכזי השנה ליום הזיכרון לשואה והגבורה הוא 80 שנה למרד גטו ורשה. מרד גטו ורשה שהחל באפריל 1943 היה המרד היהודי הגדול ביותר שפרץ בתקופת השואה, והפך לסמלה המובהק של ההתנגדות היהודית בשואה. ידועות מרידות מקומיות כנגד הנאצים במספר מקומות לאורך שנות המלחמה, אבל מרד גטו ורשה הוא המפורסם בשל היקפו היחסי ומשכו, הוא היה במשך 4 שבועות. למרד כנגד מכונת המלחמה הנאצית היה סיכוי נמוך מלכתחילה, אולם חשיבותו הייתה רבה. בשלב זה האמינו המורדים כי אם לא ילחמו, ימותו בוודאות. המרידה בקלגס הנאצי הראתה כי אנו לא מוכנים ללכת כצאן הדרך, וגם אם נגזר גורלנו, נחליט אנו על הדרך בה אנו נסיים את חיינו, ורצוי תוך פגיעה רבה ככל האפשר בחיילי האויב. המרד לא עצר את ההשמדה ההמונית, אבל בהחלט הכריח את הנאצים לחשב מסלול מחדש. סיפורים על המרד, סיפורו של המרד הפיח מוטיבציה בקרב קבוצות מתנגדים נוספות ברחבי אירופה, שהוקמו במטרה לפגוע בנאצים ולחבל בפעולותיהם. יהודים נוספים ברחו ליערות והצטרפו לפרטיזנים, הלוחמים, התקווה לא עבדה.
בעת ציון 25 שנים למרד נשאל יצחק צוקרמן שלחם בגטו ורשה, איזה לקח צבאי אפשר ללמוד מהמרד? וכך השיב. אני לא חושב שישנו צורך אמיתי לנתח את המרד במונחים צבאיים. זו הייתה מלחמה של פחות מ1,000 אנשים כנגד צבא אדיר, ולאף אחד לא היה ספק מה תהיה התוצאה. המרד אינו מקרה שיש ללמדו בבתי ספר צבאיים. אולם, אם ישנו בית ספר שבו לומדים את הרוח האנושית, שם המרד צריך היה להיות מקצוע מרכזי. מה שחשוב ללמוד הוא הכוח שהפגינו הנערים היהודיים אחרי שנים של עוני, מחסור, השפלה, הכוח לעמוד כנגד משמידיהם, לבחור בעצמם איך ימותו, הבחירה הייתה טרמבלינקה או מרד. ההתנגדות היהודית בתקופת השואה באה לידי ביטוי גם בהתנגדות הרוחנית והתרבותית. יהודים רבים סיכנו את חייהם והמשיכו בגלוי ומופגן או בחשאי במותרת לשמור מצוות, לקיים חיי רוח ואמונה, להפעיל מערכת חינוך, לשמור על מערכת של תמיכה וסיוע לזולת ולקיים חיי תרבות. על כך כתב סופר ניצול השואה אלי ויזל. והנפש היהודית הייתה יעדו של האויב. הוא ביקש להשחית את הנפש, בד בבד עם השמדתו הפיזית, אולם, למרות עצמתו ההרסנית וכוחה המשחית, הנפש היהודית נשארה מחוץ להישג ידו. במילים אלו סיכם ויזל את נצחיותו של עם ישראל ועמידתו האיתנה מול האויב האכזר, מציאות כואבת שנצרבה ותיזכר לדורי דורות. כל השנה, ובמיוחד ביום השואה, אנו מדברים ומזכירים את הזוועות שעבר עמנו בתקופה חשוכה זו, כדי לזכור ולא לשכוח, כדי שנזכור לעד, לעולם לא עוד. עוד מספר דקות תהיה צפירה, אני מבקש בבקשה מי שהפלאפונים עדיין פתוחים לסגור, אנחנו נשמע כמה צלילים, ומי שיכול לעמוד שיעמוד, ומי שלא אני מבקש להישאר לשבת. זה בסדר, אנחנו מוצאים לידי חובה.
לא אסלח, לא אסלח לעולם. לפני הכל אני רוצה להציג את עצמי. שמי קליין רחל, בת 95, ניצולת שואה, מצ'כוסלובקיה. לא אסלח, אבל לא אשכח. היינו 12 ילדים, משפחה גדולה, 10 ילדים והוריי. נשארנו 3 בנות. וזה קרה ב-1944. נסענו ברכבת של בהמות, כיסאות לא היו, ישבנו על הרצפה והתחלנו להתעכב. היו 2 מסלולים, לגברים ולנשים. התחלנו לרדת, 2 אחיות שהיו יותר מבוגרות ממני ירדו ראשונה. אני נשארתי כדי לעזור לאמא שלי עם 4 אחיות קטנות לרדת. ירדתי, נתתי 2 קטנות לאמא שלי ו2 קטנות אני לקחתי והתחלנו לצעוד לקראת דוקטור מנגלה. מוכר לכם? דוקטור מנגלה? הוא חיכה לנו שם. בדרך אני רואה 2 גברות. גברים צעירים זקנים זרוקים כמו זבל. רק את ראשיהם היה אפשר לראות. על הגבעה, על הפסגה, זיהיתי את אח שלי, נתן. הוא פותח סוגיניים, והוא מתחנן. רחל, תעזרי לי, אנא תעזרי לי. בצער גדול אמרתי לו, אני לא יכולה. וכאן אחר כך
סליחה. שני מסלולים. אחותי, שתי אחיות ירדו ראשונה, אני נשארתי, סיפרתי את זה. ירדנו והלכנו. בדרך אני רואה גם אמרתי. אני קצת התבלבלתי. זה בסדר. לא, העיקר אנחנו עברנו, ראיתי את אח שלי הגדול, ואנחנו הולכים הלאה, והגענו לדוקטור מנגל. הוא עומד שם, והוא מראה עם היד עלינו שלושתנו, והוא אומר ימינה למקלחת. ביד השני הוא מראה על אמא שלי 4 קטנות שמאלה, ישר למשרפה. והנה היום אני כאן, עם הדגל הניצחון. ניצחנו, נכון? בגדול. היום אני כאן על אדמת ארץ ישראל. ארץ של עם היהודי, ומנפנפת ואמשיך למתנף. עם ישראל חי ויחיה כאן לעולמי. זכור אלוהים את משמורת אחינו בני ישראל, חללי השואה וגיבוריה, 600 רבבות אלפי ישראל שעובדו ושנהרגו, שנתו ונקברו חיים, את קהילות הקודש שנחרבו על קדושת השם. לזכור להם את עקדתם, עם עקדת שאר קדושי ישראל גיבורה בימי עולם, ויצרור חיים את נשמתם. הנביא נעימים בחייהם ומותם לא נפרדו. מנוחו בשלום משכבותם, ונאמר אמן. התחנה הקטנה טרבלינקה, תרגום הלנה בירנבאום. כאן התחנה טרבלינקה, כאן התחנה טרבלינקה, בקו שבין פלושץ' לוורשה, מתחנת הרכבת ורשאו-אוסט, יוצאים ברכבת ונוסעים ישר. הנסיעה נמשכת לפעמים 5 שעות ועוד 45 דקות, ולפעמים נמשכת אותה נסיעה חיים שלמים עד מותך. והתחנה היא קטנטונת, 3 שוחים גדלים בה, וכתובת רגילה אומרת, כאן התחנה טרבלינקה, כאן התחנה טרבלינקה. ואין אפילו קופה, גם מי שמטענים אלינו. בעבור 1,000,000 לא תקבל כרטיס חזור. ואיש לא מחכה בתחנה, ואף אחד לא מנפנף שם במטפחת,
רק באוויר תלויה דממה, לקדם פניך בשממה אטומה, ושותק עמוד התחנה, ושותקים שלושת האשוחים, שותקת הכתובת השחורה, כי כאן תחנת טרבלינקה, ורק שלט פרסומת, תלוי עוד מאז, סיסמה ישנה ובלויה האומרת, בשלו רק בגז. כאן התחנה טרבלינקה, כאן התחנה טרבלינקה. חרדה אחזה בכולנו כל ליל ה-19 באפריל 1943. כך כתב שלום גרייק, מזכיר מפלגת פועלי ציון בפולין, אשר נלחם בגטו ורשה, שרד את המלחמה ועלה לישראל ב-1949. אנשים שכבו ערים והקשיבו לקולות הרכבים, החיילים ברחובות וקולות הירי. מה יכולה להיות המשמעות של כל זה? האם מדובר בטיהור נוסף? אך זה לא ייתכן. שחר היום גלה ברחוב מחזה נורא. קירות הגטו הופפו וכל העמדות הוגברו על ידי אנשי אס-אס. איש לא יכול היה לעזוב את הגטו. כל אשרות היציאה בוטלו. אנשים רצים בטירוף ברחובות. אני מנסה לטלפן לטלפון של הגטו הראשי, אבל הטלפון מנותק. אנחנו שומעים קולות רחוקים של יריות ופצצים. המשימה הראשונה שלנו הייתה לנייד את היחידות שלנו ולאייש עמדות מבצעים, לנסות לפגוע בגרמנים. ידענו שמספר הנפגעים בין הגרמנים גבוה. הקרב נמשך מספר שעות, ולבסוף הציתו הגרמנים מקלט, וידענו כי במהרה יחלו להשמיד יהודים שימצאו במקום. הגטו בער יומם וליל. לוחמינו נאבקו בגבורה, כשאש ולהבות דולקים אחריהם ממקום למקום. באותו לילה הצלחנו להעביר 40 איש דרך תעלה לפני שהוצתה. קבוצות אחרות שניסו לפרוץ את הקווים הגרמנים הושמדו בקרבות פנים אל פנים. בזמן שהקשבנו לקולות הירי המגיעים מן הגטו במשך זמן רב, ידענו כי חברינו המוקפים בגרמנים עדיין שם.
יומנה של לוחמת בגטו. זהו יומנו העשירי בבונקר. 10 ימים של מאבק עם אויבינו צמא הדם, המתכוון להשמידנו לחלוטין. כך כתבה לוחמת אלמונית במחתרת היהודית בגטו ורשה באפריל 1943. באירוע שהתקיים בקיבוץ לוחמי הגטאות, נחשף יומנה של האלמונית, שנכתב על פי הערכה על ידי חברה במחתרת של הארגון היהודי הלוחם. היומן כתוב בפולנית, הוא מתאר את האירועים הדרמטיים בגטו ואת התנאים הקשים בבונקר תחת הלחימה ברחובות. הגטו בוער כבר 14 יום, רואים רק ערובות עומדות על תילן ושלידי בתים שנשרפו, חיזיון שמעורר צמרמורות זוועה. כן, זה מעשה ידיהם של הוונדליזם האיטרליים, המייחלים שזו תהיה חזות העולם כולו. אין לי כל ספק שהם לא יצליחו בכך. איבדנו דברים רבים שהשגנו בעבודה של שנים. הדבר היחיד שנותר לנו הוא המקום שלנו. אין זה מקום בטוח לתקופה ארוכה. אנו חיים את היום, את השעה, את הרגע. מכתבו האחרון של מרדכי אנילביץ', מפקד גטו ורשה, שנכתב לסגנו יצחק צוקרמן. שלום יצחק, איני יודע מה לכתוב לך. נוותר נא הפעם על פרטים אישיים. אין בפי אלא ביטוי אחד לציין את הרגשתי והרגשת חבריי. נפל דבר שהוא למעלה מחלומותינו הנועזים ביותר. הגרמנים ברחו פעמיים מן הגטו. פלוגה אחת שלנו החזיקה מעמד 40 דקות, והשנייה למעלה מ6 שעות. המוקש שהוטמן בשטח המברשתנים התפוצץ. מצידנו לא נפל עד עתה אלא קורבן אחד בלבד, יחיאל. נפל כחייל גיבור על יד מכונת העירייה. משהגיעונו אתמול ידיעות כי חברי ה-FFR התקיפו את הגרמנים, וכי תחנת השידור שווייץ שידרה ידיעה נפלאה על ההגנה העצמית שלנו, הייתה לי הרגשת שלמות. עוד רבה אומנם לפנינו העבודה, אך כל מה שנעשה עד עתה נעשה בשלמות. המצב הכללי, רוב הסדנאות בגטו ומחוצה לא נסגרו, על המצב אצל שוץ וגוונץ אין בידי ידיעות, הקשר נותק. סדנת המברשתנים אחוזת לעבוד מזה 3 ימים, אין לי קשר עם הפלוגות. שרפות רבות בגטו, ואתמול בער בית החולים, ראשי בניינים אחוזים לעבוד, המשטרה פורקה, שמרלינג צו ועלה שני, ליכטנבאום שוחרר מן האומשלג, מן הגטו לא הוצא מספר רב של אנשים, ביום יושבים במחבואים. מהערב אנו עוברים לשיטת פעולה פרטיזנית, בלילה יוצאים 3 פלוגות שלנו, 2 תפקידים לפניהם, סיור מזוין והסדת נשק. ודע, האקדח אין לו כל ערך, כמעט שלא השתמשנו בו, נחוצים לנו רימונים, רובים, מכונות ירייה וחומר נפץ. לא אוכל לתאר לפניך את התנאים בהם חיים היהודים, רק יחידי סגולה יחזיקו מעמד, כל השאר יספו במוקדם או במאוחר, הגורל נחרץ. בכל הבונקרים בהם מסתתרים חברינו, אי אפשר להדליק נר בלילה מפאת חוסר אוויר. מכל הפלוגות שבגטו נעדר רק איש אחד, יחיאל. אך זה ניצחון הוא. איני יודע מה אוסיף ואכתוב לך, מתאר אני לעצמי ששאלה רודפת שאלה, אולם הפעם מסתפק נא בכך. היה שלום יקירי, אולי עוד נתראה. העיקר, חלום חיי קם והיה. זכיתי לראות הגנה יהודית בגטו, וכל גדולתה ונכחתה. אני רוצה לשתף אתכם בסיפור על זיכרון, על טבעת שסבא שלי, מוטל פליגמן, זיכרונו לברכה, ניצול שואה, הוריש לי, והסיפור הוא סיפור מאוד מאוד מרגש. סבא שלי
מוטל זיגמן היה בשלוש מחנות, דמבלין אירנה, צ'נסטוחובה ובסוף בבוכנוולד. הם היו משפחה גדולה, משפחה דתית, 8 או 9 ילדים אם אני לא טועה, סבא רבא שלי היה רב. בסוף בבוכנוולד רק סבא וסבא רבא נשארו ושניהם יצאו. דבר ראשון שסבא רבא שלי עשה שיצאו מבוכנוולד, אין משפחה, אין אוכל, הכל כאב, הוא לקח הלוואה, בלי יכולת לכסות, וקנה 2 טבעות מזהב עם ראשי התיבות של השם של סבא שלי, מוטל זיגמן MZ ושמואל זיגמן 10, כי החיים זהב. סבא הוריש לי כדי שאני אזכור, ולדעתי זה סיפור מאוד נוגע ללב, על כמה בכל מצב, אפילו שהיה מאוד מאוד קשה, ולא ידוע מה קורה, ואין עבר ואין עתיד, החיים מקודשים והחיים זהב. וזו גבורה שהייתי רוצה לשתף אותה בכם, ותודה רבה שהקשבתם. סיפורו של אריה וילנר, לוחם ומשורר בגטו ורשה. אריה וילנר היה ממייסדי הארגון היהודי הלוחם, אשר נלחם בנאצים במסגרת גטו ורשה. וילנר נולד בוורשה בשנת 1917. הוא היה חבר בתנועת השומר הצעיר ועסק בחינוך ציוני של חברי התנועה. עם פרוץ מלחמת העולם השנייה יצא להכשרה בעיר סלונים במטרה לעלות לארץ, ואף קיבל רישיון עלייה. אולם זו נדחתה בגלל תפקידי הדרכה שנטל על עצמו. עקב פלישת גרמניה הנאצית לפולין ב1 לספטמבר 1939, נמלט וילנר מוורשה לווילנה, שם הוכנס יחד עם שאר יהודי וילנה לגטו. אלא שווילנר לא הפסיק את פעילותו בתנועת השומר הצעיר, גם בתוך הגטו, ויחד עם חבריו לתנועה, החליטו להתנגד באופן פעיל להשמדה הנאצית. בעקבות הלשנה של סוחרת נשק פולניה, וילנר נתפס, נאסר ועונה קשות על ידי הגסטאפו. העינויים הקשים שעבר וילנר החלישו אותו במידה ניכרת, אך הוא התעקש לשוב אל הגטו ולהמשיך בפעילותו בארגון היהודי הלוחם. במרד גטו ורשה הגדול באפריל-מאי 1943, שהה וילנר בבונקר במפקדה יחד עם מרדכי אנילביץ'. לאחר שהבונקר נתפס על ידי הגרמנים, האיץ וילנר במורדים להתאבד, לא להיכנע ולא ליפול בידי הגרמנים. הוא התאבד בבונקר ב8 במאי 1943, יחד עם כ80 לוחמים. כשנתיים מאוחר יותר זכו וילנר
וחברים נוספים למחתרת בעיטור כבוד של הצבא הפולני על חלקם במרד. אני ניר זילברמן, הוריי ניצולי השואה. אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד, אתם, אלה שיושבים פה, אנחנו שומעים סיפורים על השואה, על הגבורה, על 6 מיליון יהודים שנרצחו, ילדים, נשים, גברים, אבל אתם הגיבורים שלנו, כל אחד מכם, אתם, אלה שהיום ממשיכים, ואנחנו בדור הצעיר נמשיך את הקולות שלכם, ואני רוצה להגיד לכם תודה, אתם אנשים מקסימים, אתם חזקים, ואנחנו נשמור שלכם, ואנחנו לא נפסיק לדבר על השואה בגלל אנשים כמוכם, ותודה רבה. תם ונשלם הטקס, אנחנו נעבור לשירת התקווה, רק מי שיכול לעמוד. תם הטקס, נפגשים... לא, אני שם את זה פה שמיש. בואו. אפשר לחזור למחלקות?